שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש בתור, בתפקיד העורך הספרותי במוזיאון בית ביאליק בתל אביב. מוזיאון בית ביאליק הוא בעצם הבית של חיים נחמן ביאליק, שהוא התגורר בו בין השנים 1925 עד 1934, והבית עטור חדרים וגרמי מדרגות וגם חלון, ועל החלון יש עציץ קטן, ואנחנו תמיד מקווים שהוא גם יודע לקרוא שירים, כי אז היה מאוד נהנה מהשיר הבא. עציץ פרחים. מן החלון פרח עציץ, כל היום הגן היה עציץ. כל חבריו שם בגן, הוא לבדו עומד כאן.